שלום לכולם, אני שלי עופר, ובדקות הקרובות אני הולך להציג לכם כיצד ב5 דקות בלבד אני הולך לבנות אתר סלולרי במערכת החדשה שלנו. מי שרוצה קצת פירוט רחב יותר כיצד בונים אתר סלולרי, ילחץ על הלינק שנמצא כאן. אוקיי, אז כדי להיכנס למערכת ולהירשם, יש ללחוץ על כפתור הרשמה או ללחוץ על התחיל עכשיו. אז בעמוד זה נכניס שם משתמש חדש וסיסמה חדשה על מנת שנוכל להירשם ושהמערכת תכיר אותנו לפעמים הבאות שנרצה לערוך את אתרנו. בואו נצא מנקודת הנחה שאני הולך לבנות אתר לחברת נדל"ן. אני הולך להכניס בעמוד הבא את האודות, שם העסק שלי, לוגו, טלפון ואת האימייל שלו. לוגו עדיף תמיד שיהיה לרוחב. שימו לב שאת ההודות אני הולך להיכנס לאתר הרגיל שלי ופשוט להעתיק מהאתר הרגיל את המלל שכתוב לי באותות. ואם אני רוצה להוסיף תמונה נוספת להודות, נניח בשביל לשפר את יופי האתר, אני אלחץ על הכפתור כאן, אוסיף איזה תמונה נניח של דירה ואלחץ שמור מידע והמשך. בעמוד הבא אנחנו נבחר את ערכת הצבעים שלנו. לאחר שתבחרו ערכת צבעים, שימו לב שלחלק מערכות הצבעים יש תמונה בעמוד הבית. על מנת לשנות את התמונה הזאת, יש ללחוץ על בחר קובץ, לבחור את התמונה מהמחשב שלכם, ולאחר שבחרנו את ערכת הצבעים המתאימה, נלחץ שמור והמשך שלב. בעמוד הבא אנחנו הולכים להכניס את המבצע הראשון של העסק שלנו. שימו לב, אחרי שאנחנו נסיים את הרשמה הראשונה לאתר, תמיד נוכל לחזור למבצע הזה או לעמוד המבצעים ובעצם להוסיף מבצעים נוספים. אז בואו נכנס למבצע הראשון שלנו. אני אוסיף גם תמונה למבצע. בעמוד הבא כל מה שעליכם לעשות הוא בעצם להכניס את כתובת העסק שלכם. שימו לב, ללחוץ על בדוק תקינות, לראות שהמפה של גוגל אכן מצאה אתכם, ואחר כך, לאחר מכן, באתר עצמו תוכלו לראות שהגולשים יוכלו לגלוש דרך Waze או דרך גוגל מפס. פשוט לחצו על כפתור Waze באתר שלכם ותוכנת Waze תיפתח להם. לאחר שסיימתם, לחצו שמור והמשך. שימו לב איזה יופי. בסך הכל עברו 3 דקות ו20 שניות מאז שהתחלנו לבנות את האתר, וכבר אנחנו לקראת הסיום שלו. בעמוד הנ"ל אנחנו הולכים להוסיף תמונות לגלריה שלנו. שימו לב גם כן שדיברתי והסברתי לכם תוך כדי, מה שמראה שאפשר אפילו לבנות אתר סלולרי בפחות מ4 דקות במערכת החדשה שאנחנו פיתחנו. לאחר שסיימו עם הגלריה, לחצו לסיים והצג ברקוד QR. אוקיי, שימו לב, אנחנו בעצם סיימנו לבנות את האתר. מי מכם באמת האמין שבפחות מ5 דקות יצרנו כאן אתר סלולרי שנראה כמו אפליקציה ששווה כמה אלפי שקלים. שימו לב שנוצר האתר, בסופו גם נוצר QR קוד שניתן לסרוק ולהגיע לאתר במדויק למה שאתם רואים בצד שמאל. עכשיו שימו לב לדברים שבעצם נוצרו באתר סלולרי שלכם, כמו גלריית תמונות שנותנת חוויית משתמש מופלאה ללקוחות שלכם, ממש כמו אפליקציה. והדבר שלפי דעתי הלקוחות שלכם הולכים להשתמש בו והרבה, במיוחד אם אתם חנות או עסק שהלקוחות צריכים להגיע אליו, זה מפה עם המיקום שלכם, כולל אפשרות ללחוץ על כפתור Waze, ותוכנת Waze תיפתח ותנווט את הלקוח שלכם אוטומטית לעסק שלכם. זה חשוב, תשתמשו בזה.
שימו לב, יש כאן גם כפתור טלפון, שלחיצה עליו גורמת ללקוח שלכם להתקשר אליכם. מעולה בשביל לידים לעסק שלכם. שימו לב שבצד ימין נוצר כרגע תפריט שנותן לכם לערוך כל חלק שהוספנו באתר. אם זה המבצעים שלנו, גלריית תמונות ועוד. בנוסף ניתן להוסיף גם סרטונים, לערוך אירועים, להוסיף אירועים, לערוך את ערכת הצבעים, לערוך את הכפתורים, את המיקום שלהם, את מה שכתוב עליהם. אוקיי, עוד דבר חשוב שאני הולך להציג לכם, זה את הקוד שבעצם נמצא כאן למטה, שאותו אתם מכניסים לאינדקס.html של האתר הרגיל שלכם, ובעצם מה שהוא עושה, הוא גורם לכל אדם שמגיע דרך האייפון או דרך האנדרואיד, להגיע לאתר שאנחנו רואים מצד ימין. חשוב ביותר, על מנת שהאתר יהיה מותאם לסלולרי והלקוח שלכם לא יברח. על מנת לראות את המחיר שלנו, אתם יכולים ללחוץ על פרימיום. שימו לב, מי שרוצה לראות סרטון, בעצם כיצד ניתן לערוך את האתר, אם זה כמו הוספת סרטונים, לערוך את המבצעים, גלריית תמונות, ילחץ על הלינק שנמצא כאן. מי שרוצה לראות ביתר פירוט כיצד ניתן לייצר אתר חדש, ולהתעמק קצת ביותר הדברים שדיברתי עליהם כאן, ילחץ על הלינק הבא. אני הייתי עופר שלי, ושמחתי לעזור. נתראה בסרטונים הבאים.